אשתך, שתחיה, סורלה. מה, היריון? כן, מה, איך אתה עובר את זה? אי, אני בטוחה, אני סומכת עליה שהיא שמי, בסדר. שמי, אני רוצה להגיד לכם, באמת אבל, כן. ולכל הנשים בבית, נשים, כן. כל הכבוד לכם. באמת, זה, אני בחיים לא חושב שגבר יכל להיכנס להיריון. אין, כל ה, מה שאתם עוברות זה משהו מדהים. ואתה מרגיש גם אי נוחות להרגיש לא טוב כשאשתך בהיריון. באמת, אתה אומר לה, נגיד, יש לי פה כאבים, לך יש כאבים. כן, אתה זה שכואב לו. אתה, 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 אתה מרגיש לא טוב כזה, והיא כל הזמן מתלהבת שהוא בועט. כזה, אז היא לא יודעת שזה אני. מתחת לסדיר, התינוק פעיל, בטח, איזה שאלה. אבל בזמן האחרון היא הרגישה הרבה בחילות. הלכנו, עשינו אולטרסאונד, ראינו איך הוא נראה, הבנתי למה יש לה בחילות. אוי ובוי, חס וחלילה. לא, חס וחלילה, לא, לא, הוא בסדר. אני בטוחה, אני בטוחה. תגיד, זה לא בסדר כזה, כן. ומה איתך? מה? אנחנו פה כולנו, אני מעתיק את הטוב זה בכל דבר שהוא עושה, כי אני באמת מאוד מאוד מעריך אותו ואת עבודתו. נכון, הוא באמת, הוא מעתיק כמעט כל הרקדניות שלנו כבר. לא, אז אני באמת, לא, אני לא יודע מה, אם אני, אני עדיין מחפש, אבל יש לי חברה שאני מאוד אוהב. כן. קוראים לה עידית, ואנחנו ביחד, ואם קטור זה ימשיך ויראה לי שהחיים שלו הם כאלה טובים, והוא רק מאושר מהם, כן. אז אני אעתיק אותו גם בפעולות האחרונות. אנחנו כולנו מחכים, כולנו תקווה.